מייחד את זיו אדלר מיתר השופטים העונה. הוא השופט היחידי בליגת ווינר השנה שלא שלף כרטיס אדום. והוא בהנחה שזהו המשחק האחרון שלו העונה, ואם הוא לא ישלוף אדום במשחק היום, הוא יהיה השופט השני בסך הכל מתוך הסגל הקיים בעשר השנים האחרונות שמסיים עונה שלמה ללא כרטיס אדום, ומדובר על 15 משחקים. יפה. זה כמובן אם הוא לא ישלוף אדום היום. אנחנו עם תקשורת של המשקיפים בין אצטדיון סמי עופר לאצטדיון טדי. אני מניח שגם עם דוחה. התקשורת אומרת שריקה בכל האצטדיונים באותו זמן. גם זיו אדלר ממתין. האוהדים של ביתר ירושלים היום ביציע הצפוני, אלה של מכבי תל אביב בדרומי. וסוף סוף יוצאים לדרך, משחק שהיה אמור להיפתח מוקדם יותר, אבל במהלך דרמטי אתמול שונתה השעה. וזהו מספר 11 איינבינדר שחוזר מהשעיה בכרטיסים צהובים, דור ראשון לעברו של ארסיניו. ארסיניו לוקח את הכדור הזה, בסך הכל הפעם השנייה שארסיניו ברכב הפותח, והשביעית בסך הכל מאז שהגיע לביתר ירושלים. כניסה טובה מאוד של איינבינדר, אבל ההגנה של מכבי תל אביב מצליחה לקחת את הכדור הזה. זהבי עוברת כחילה, מכניס כדור טוב, אין כאן נבדל, זהבי רוצה את זה. ומה עושה בן בסט? בן בסט עושה סובו ציון והכיפוח. כמעט עשרה כפה מלאה סביב ירושלים. נוסה. אדון יענן. שוב זהבי ממתין הפעם יחד עם בן בסט ויחד עם יצחקי, ובסופו של דבר הכדור בידיים של שושה. תגובה מצוינת של שושה, כדור לא קל, לא קל, ביתה טובה של מדוניינים, יש צפיפות, מסתירים לו לשושן, יופי של תגובה. ומדוניינים בוודאי נזכר ששער הבכורה שלו בארץ היה כאן בטדי לפני 5.5 שנים, שער שהפך להיות שער ניצחון למכבי תל אביב. שוב מדוניינים סוחט את השריקה. מכבי משחקת במערך של שלושה בלמים, רביעייה בקישור, איגי בור, אליאל פרץ, דור מיכה ומדוניאני. פסט לנוסה. יואב זיו שפותח היום לראשונה העונה בליגה אחרי שלוש הופעות מהספסל בליגת ווינר. שום מקום של כחילה. טיבי מדוניאנין נסה לשלוח בכדור חד לעומק את זהבי. זהבי צריך לברוח מעמדת הנבדל, לא בורח, יש דבר. כאשר זהבי הגיע למכבי תל אביב, הוא לא כבש בחמשת המשחקים הראשונים שלו, וזה היה הרצף הארוך ביותר שלו, חמישה משחקי ליגת ווינר ללא שער במכבי תל אביב. אם הוא לא יכבוש היום, יהיה לו שוב
רצף של חמישה משחקים. אגב, בכל שלוש הפעמים שזהבי פגש את ביתר ירושלים, העונה זה נגמר בצמדים. שלושה צמדים בשלושה משחקים. תחילה. יצחקי. רועדה. שוב כחילה. יש כאן עבירה, אדלר שורק. אבישי כהן. איינבינדר. ארסיניו. טובה של איינבינדר ללא כדור, אבל הוא לא זוכר לקבל את המסירה מלידור. יואב זיו. המשחק האחרון של יואב זיו בליגת ווינר היה כאן בטדי, כאשר עלה מהספסל העונה לדקה אחת. היום כאמור הוא פותח בפעם הראשונה העונה בליגת ווינר. שוב זיו, אחד השחקנים הוותיקים שלנו, בן 35. רועדה מגיע ראשון. קלאודמיר, שוב רועדה. עכשיו איינבינדר. הזדמנות לתת את הכדור לאבישי, כהן. שכטר מעדיף לעשות את זה לבד, עכשיו הוא שולח את כהן. כהן לא מספיק מהיר, קרלוס סוגר אותו מצוין. נבעל מקרלוס. הפעם בטענות לכך ששכטר היה צריך למסור לו קודם. רעננה עולה ל-1-0 בדוחה על סכנין. ראינו בשבוע שעבר נגד מכבי תל אביב שרעננה לא עושה הנחות לאף אחד. שזהבי מקבל בחזרה, יכול גם להניף את הרגל אבל מעדיף את המסירה לבן בסט. בן בסט נכנס אבל לא מגיע אל המסירה. מהלך יפה וחכם של מדוניאנה. ביתר עם כהן, עם גבאי, סליחה. עכשיו כהן, הכדור בורח לו החוצה. אבישי כהן בחודש הבא עם באולו 21, עולה היום להופעה ה-18 שלו בליגת ווינר בסך הכל. היה אחד הכובשים המצטיינים של קבוצת הנוער של ביתר ירושלים בעונה שעברה. אותה קבוצה אגב שהעונה נשרה. נשרה לליגה הלאומית. לליגה הלאומית. סיף. פסט. ארסיניו ינסה לעשות משהו, אבל טיבי מרחיק ממנו את הכדור, וגם מגיע ראשון של הדחיפה של ארסיניו, עד לרואה את זה. ארסיניו ההולנדי התחיל את העונה בקבוצת ולפייק מהליגה השנייה, מצא שם 8 פעמים את הרשת. כמה שנים הוא גם טעם את טעמה של הליגה הראשונה בהולנד במדי הרנבי. בן בסט. איזה יופי של כדור, זהבי לא מגיע, אבל אומר תודה יפה לבן בסט. תנועה טובה לעומק של זהבי, גם כדור טוב של עדן בן בסט, מיקום טוב של שושן. 9 פעמים כבש זהבי נגד ביתר ירושלים במדי מכבי תל אביב, עוד פעמיים בתקופה שלו באדום של הפועל. קציר מכובד מאוד יש לו מול ביתר. מכבי
מכבי תל אביב שלחת המון שחקנים לחלק הקדמי. בסט מול גבאי. נוסה נכנס, אבל הכדור של יצחקי בורח. בחוץ. איזה ימים טובים ידע יצחקי כאן בטדי. ימים גדולים. הסקורר הטוב ביותר של ביתר ירושלים בשנים האחרונות, עד שהגיע רוקביצה העונה, יש לו מספרים דומים למספרים שניפק יצחקי. אגב, היום יצחקי מציין את ההופעה ה-250 שלו בליגת ווינר. סיניור. הנה הזדמנות לביתר ירושלים, אבל לא ככה בועטים לשער. כדור חלה של שכטר. היה לו גם זמן לעצור, לכוון. היה חייב לעצור, יש פה פעולה טובה של בלפור. יכל לעצור, לכוון. שכטר יהיה שער אחד במדי ביתר ירושלים. כיוון שהוא בקריירה שלו כבש 3 פעמים נגדה. הוא חייב לה 2, אם לא השנה, שנה הבאה, הוא נשאר. נשאר. החלק האחורי של מכבי תל אביב חשוף מאוד. כל פעולה מהירה בחלק הקדמי של ביתר, או התקפת מעבר מהירה, ביתר תמצא את עצמה מגיעה למצב של שער. כחילה, עין בינדר. דור כהן רוצה קצר, אבל ארסיניו מקבל ארוך. ביתר ירושלים מבינה שארסיניו חם היום, טוב היום, הנה הוא גם בועט לשער, אבל גם זה לא מספיק כדי להכניע את רייקוביץ'. שתי פעולות טובות של בלפור, מקודם הפריצה והמסירה לשכטר, ועכשיו שוב פעם דאבל פסטוב, ביתה לא מספיק חזקה. פעולות טובות של בלפור בתחילת המשחק. גרסיה. זהבי לא מגיע אל הכדור הזה. סגירה מצוינת של רועדה. תחזיר לו כדור. מה יעזור לך שופט הרחבה? חוסר החלטיות של אדלר. כן, מה, הוא הולך להתייעץ עם שופט הרחבה? פיטל. פיטל. זרת כדור של יואב זין. כן. בוא נראה שוב פעם. לא, יש פה החזרת כדור של... אתה יודע מה. עזוב, אפשר לבוא קטנות לאדלר על כך שהוא שרק וביטל, אבל אפשר גם להחמיא לו על כך שהוא הלך להתייעץ. כן. ובסופו של דבר קיבל את ההחלטה שנראתה לו באותו רגע הנכונה ביותר. אולי הנגיעה של שחקן ביתר היא זאת ששינתה את ההחלטה. של שכטר, הכדור יהיה של הלבנים של מכבי תל אביב. זה אבי גורם להמון בלבול בהגנת ביתר ירושלים. הוא עוזב את העמדה של חלוץ שפיץ, יורד לכיוון הקישור, ואז ברק יצחקי נכנס לעמדת החלוץ.
ביתר ירושלים חייבת לשים לב לתנועות האלה. טיבי לא מצליח להציל את הכדור הזה. זה לא טעות של טיבי דווקא הפעם, זה טעות של יואב זיו שמסר לא מדויק. שכתר, הוא קבע שני שערים את ביתר, אז הוא חייב לה רק אחד כדי לאזן את החשבון מול הקבוצה הזאת. אליאל פרץ מנסה לשמור על הכדור. ברזומה שלו של אליאל פרץ מופיעים ארבעה שערים במדי קבוצת הנוער העונה. שי כהן אליאל פרץ חזר לנוער של מכבי תל אביב אחרי ששיחק בליגה הלאומית. הוא שיחק בביתר רמלה חצי עונה, נפצע, חזר לקבוצת הנוער והחל להתאמן עם הקבוצה הבוגרת בחודשיים האחרונים, מאחר והיה הייתה תקופה של חבר'ה פצועים ובוס מצא חן בעיני בוס, ובוס נתן לו את ההזדמנות, ואין נבדל. אין נבדל, אין נבדל, וזהו ארסיניו. כאשר יש לו את שכתר, ארסיניו רוצה לכבוש לבד, אבל נראה לי שכאילו הם עושים מימון לרייקוביץ' מאשר מנסים להכניע אותו. הייתה פה הזדמנות יוצאת מן הכלל של ארסיניו וולפורט. אמרנו מקודם שכל פעולה מהירה והתקפת מעבר מהירה תמצא את שחקני ביתר במצב של הפקעת שער, מאחר במכבי תל אביב ההגנה לא מסודרת ולא מאורגנת ובחיסרון מספרי. אבל וולפורט עכשיו עם הזדמנות מצוינת להפקיע שער, מפספס, ועכשיו שוב פעולה אישית טובה שלו. ותראה איזה שחקן, איפה הוא היה כל הזמן. הסיומת שלו בינתיים צריכה... אני מסכים איתך. צריכה איזשהו שיפור. אין פה נבדל. יואב זיו שבר את הבא נבדל. אני מסכים איתך שיש לו ליקוי בביתה האחרונה, במסירה האחרונה. הנתונים פיזיים טובים יש לו, מהירות ואחד על אחד. הוא כבר הוכח את זה בתחילת המשחק. שער אחד נגד מכבי חיפה, יש לו העונה. עכשיו מדוניאני למכבי תל אביב, נוסה מתחיל את הריצה שלו. מדוניאני הולך על אופציית יואב זיו. זיו על בן פסט. עכשיו טיבי. יצחקי נוסה שים לב רמי כמה שחקנים יש למכבי תל אביב בחלק הקדמי עכשיו. מה שנותן להם את הרבה מאוד אופציות בניסיונות החדירה שלהם לתוך הרחבה. האופציה הזאת של זהבי למה אצל מקבו. זהבי לא בנבדל, מנסה להקפיץ מעל השוער, והנה השער, אין שער! עבודה טובה של אלעד גבאי שגולש אל הרגל של יצחקי ומונע ממנו לכבוש. קודם כל הייתה פה יציאה טובה מאוד של שושן. פה כדור
כדור עומק מצוין של דור מיכה, תנועה טובה של זהבי, יציאה מצוינת של שושן, ועכשיו סגירה מצוינת של אלעד גבאי. זה שורק החוצה, שושן יתופף באוויר, אבל דור מיכה לא מוצא את הרשת. שער האחרון של מיכה היה נגד ביתר. סיון מעניין של מיכה עם רגל שמאל החלשה שלו לכיוון הפינה הרחוקה, לא מספיק מדויק. נוסה הייתה עבירה על אייבינדר. כן, נוסה נתן לו סטירונת. תל אביב ניצחה רק אחד מששת משחקי החוץ האחרונים שלה מול ביתר. קרלוס גרסיה בעונה הרביעית שלו במכבי. עכשיו הזדמנות לביתר ירושלים לצאת כאשר לידור עכשיו עם הכדור. קלאודמיר שכטר שכטר של מכבי חולמים מאפשרים לאיינבידר לקחת את זה, לשכטר כמובן לקום מהדשא כאילו שום דבר לא קרה. עשרים ואחת דקות חלשות, אין שערים כאן, אין שערים גם בסמי אופר. תא עבירה. עד לראה את זה. שער האחרון של ביתר ירושלים בליגת ווינר היה שתובב גבאי מול רעננה. מאז עברו 310 דקות בלי שער. האם זה יבוא עכשיו? ארסיניו מסמן שהוא רוצה את הכדור. רועדה כחילה עם משחק ראש מצוין לידור כהן. איינבינר האיש שינסה למצוא אותם בתוך הרחבה, ובמקום זה הוא מוצא את רייקוביץ'. רייקוביץ' ממהר אל זהבי שנמצא לבד במחצית המגרש של ירושלים. שכטר מתחנן לכדור ומקבל אותו. רייקוביץ' יוצא נהדר וחוסם אותו. יופי של מסירה, שכטר גם הצליח למצב את עצמו למצב של בעיטה, רק רייקוביץ' עושה טוב. יש פה כדור רוחב מצוין של מגבו, תראה סגירה רעה מאוד של יואב זיו, נותן לשכטר להשתלט בכדור, בקלות על הכדור, אבל רייקוביץ' יוצא פה מצוין ועוצר אחד על אחד, שער בטוח של שכטר. פספוס של שכטר. פספוס גדול. מיכה יכול להוציא את מכבי תל אביב להתקפה מהירה בשלושה על ארבעה. אין כאן נבדל, זהבי, יש לו את יצחקי. עכשיו מגיעים גם החברים האחרים וזהבי לא מוסר. סגירה מצוינת של תחילה. עכשיו ההזדמנות של ירושלים בצד השני. יש לנו משחק פתוח לחלוטין.
ארסיניו משנה כיוון, עובר לצד ימין, אבל הכדור לא מגיע אליו. ועכשיו גבאי. וגבאי לוקח את הביתה מרחוק. הוא ראה שהיו לו ארבעה חברים שם והוא יכול להמסור להם. אבל התחלטות דווקא לא טובה הפעם של גבאי, שדווקא יש לו משחק הגנה טוב מתחילת המשחק. יש פה את אבישי כהן לבד באגף ימין, חייב לקבל את הכדור. מכבי תל אביב לא מסודרת ולא מתואמת מבחינה הגנתית. מחליפים כדור. יואב זיו. קרלוס. מדון יאנין. חפש את יצחקי. הכדור בורח החוצה. הפעם האחרונה שמכבי תל אביב הפסידה במשחק חוץ זה היה בחודש מאי בשנה שעברה לביתר ירושלים כאן בטדי. העונה מכבי ללא הפסד חוץ ב-17 משחקי ליגת ווינר, אבל באר שבע לקחה 5 נקודות בחוץ יותר ממנה. באר שבע פשוט ניצחה, למכבי תל אביב יש 7 תוצאות תיקו שהעיבו על ההישג שלה. פרץ. מיכה, יצחקי. זהבי. והעברה של מדוניאן. רועדה. אבישי כהן. חלש אבישי כהן מתחילת המשחק. ניסיון לעשות לחץ על גבאי ולהוציא לו את הכדור. יצחקי. למשל מטוב הלב, מזכיר לאורחים שלו ביציאה הדרומי מה שהם יודעים כבר שבוע, שבועיים אין אליפות. מטרה ללא מעט עבירות של שחקני מכבי. כך נראים אוהדים נטולי אליפות אחרי 3 שנים. Thank you.
שכטר. התערבות של אלעד גבאי. אבל כחילה חוסם אותו מצוין ומאפשר לשושן גם לצאת, גם לקחת את הכדור וגם לחטוף איזה זפטה שכנראה תעבור לו. שי כהן עם הזדמנות לעשות מהלך טוב, הוא ייתן את ההזדמנות הזאת לאיינבינדר. הכדור הזה בורח ובורח וגם שכטר לא ישיג אותו. שמביאה את הכדור כמעט לאבישי כהן. זהו חלש מאוד עד הרבה פסעת. הוא תעלומה, תעלומה מבחינתי השחקן הזה. אדלר מסיים את המחצית הראשונה. משחק של אווירת סוף העונה. אין הרבה קהל ביציעים, אין הרבה כדורגל על הדשא, ואין בכלל שערים. יש אישור, ואנחנו בעבודה. הדור של קרלוס. זיו אליאל פרץ מדון יענין, הוא טוב מאוד אל זהבי שמנסה לעשות זה במספרת. אם זהבי באמת היה כל כך רוצה גול, מה רע לעצור בחזה, להסתובב ולבעול? קודם כל יש פה כדור גדול של דור מיכה שעבר לשחק בכנף שמאל מעל כחילה, הוא מצוין של זהבי, זהבי יכל לעצור פה על החזה, הוא העדיף מספרת, זה הפעם לא הצליח לו. אבל לזכותו יאמר שפעם אחת זה היה, זה הצליח לו בגדול. בליון. וואו, גם מכבי פתח תקווה. גם עם מכבי פתח תקווה השנה. בליון נתן גול נדיר, מה המשחק בליגת אלופות. הפועל. כן, הפועל תל אביב, זה היה שער ענק. פרץ, מדון יענין, נוסה, מיכה מקבל, יצחקי עושה תנועה יפה, מיכה, בן בסט, הוא רצה להיכנס עם הכדור לתוך הרשת. תפוס דירה מאוד של מגבו,
טעות חמורה של בן בסד ותגובה מצוינת של, של סתיו שושן. לא, לא מבין מה רצה לעשות פה בן בסד. תגובה טובה מאוד של סתיו שושן. הנה זהבי פעם נוספת, הפעם אין לו ממש עם מי לשחק, החבר'ה מצטרפים מאוחר, בן בסט מגיע, עכשיו גם נכנסים האחרים, והנה יצחקי, ומיכה מקבל, ומיכה מנסה לתת, אבל סתיו שושן, ובסמי אופר שער שוויון של מכבי חיפה. וסתיו שושן המצטיין במשחק. חן עזרא שמתעורר לקראת סיום העונה הזאת, כובש את שער השוויון מול באר שבע. הוא באר שבעי במקור. עזרא באר שבעי במקור? כן. אבל לשחק, הוא שחק בנתניה, רוב תחילת הקריירה שלו. כן. שחק בטוברוק ואחרי זה בנתניה. רענן, יש איזה התרגשויות מיוחדות בספסל של מכבי תל אביב לשם השערו של עזרא? האמת שכן, הם כל הזמן שואלים ומתעדכנים משהו כמו כל דקה בערך אותנו, מה התוצאה, כמובן שהתקנו אותם בשער השוויון בחיפה, הם גם שומעים את הקהל, מעבירים את הדברים גם לשחקנים על הדשא, מכבי תל אביב עושים הכל כדי לעורר קצת את החבר'ה על הדשא וכמובן להפקיע את השער הראשון. שער אחד של מכבי תל אביב ועוד אחד של מכבי חיפה יספק עניין לחובבי הדרמות למיניהם. אבל זאת הבעיה של רייקוביץ', משחק הגובה. ומכבי חיפה יודעים? יודעים את זה? כולם יודעים, כולם יודעים את זה. באחד על אחד הוא מצוין. אחד על אחד ועל קו השער, פנטסטי. של מדוניין אין נוסה יצחקי יש בזהבי להיכנס לדימה, זהבי בדיוק היה בכיוון אחר, הוא נסע לעשות קניות במקום אחר. יש לנו שוויון גם בדוחה, סכנין רעננה, אחת אחת, מוגרבי. רגע, אנחנו אומנם בדקה ה-50 של המחזור, אבל בדיוק באותו מצב שהיינו בדקה הראשונה, עם שלוש תוצאות תיקו. השער הזה של סכנין מונע כרגע ממכבי חיפה לחגוג את המקום הרביעי כבר היום. עוד המון זמן. מכבי ממהרת, בן בסט, זהבי פותח לצד ימין, ננסה להחזיר לבן בסט, אולי טיבי יעשה את זה טוב יותר. מדוניינים. כדור הולך לקרן. כמעט שער עצמו של ירד גבאי. מעולם לא היו עודי מכבי תל אביב כל כך מאושרים משער של מכבי חיפה. בדקה ה-51, שירה אדירה בוקעת מהיציע של מכבי תל אביב. מיכה מחזיק כדור, יצחקי לא מגיע, נוסה, יצחקי, ויצחקי מנסה, האם הייתה כאן נגיעת יד, אדלר קרוב, אומר לא. אומר את הריפלי,
לא, זה לא, זה לא... גם אם יש פה מגע של הכדור עם היד, זה לא פנדל. כדור חופשי למכבי תל אביב, אחרי שאיינבינדר יתאושש. מתוניינין. כדור טוב של פרץ אל מיכה. נוסה. שער של מכבי באוויר. הנה, הנה זה בא, נוסה. ובינתיים זהו שושן שמונע ממכבי תל אביב. שושן פשוט פנטסטי. כן, אבל יש בו כבר מדווח בדקות האחרונות של מכבי תל אביב על השער של ביתר. שושן רצה לצאת למתפרצת, אבל שמונה מעשרת שחקני השדה שלו חנו... לא רוצים מתפרצת. כן, הם חנו חניה חוקית ברחבה שלו. טיבי, גם לטיבי יש עבר בביתר ירושלים, עבר קצר, יצחקי יש עבר מפואר. קלאוד אמיר. אף אחד לא מתרגש חוץ משלושה אוהדים של מכבי ביציע, גם לא זהב. נטע, מה חדש? כן, אז שמענו את דראפיץ' שמספר במחצית שהוא ככה רוצה לתרגל שחקנים ולתת להם דקות. אחד מהם זה אבישי כהן שמפנה עכשיו את מקומו לטובת דובב גבאי. גם אורי מגבו הוא אחד מהם שדראפיץ' רוצה לתת לו יותר דקות משחק לקראת עונה הבאה, לכן גם דושן מטוביץ' שממתין היום על הספסל, אז כאמור דובב גבאי ייכנס עכשיו לחלק הקדמי. להזכיר לכם, דובב גבאי, האיש האחרון שכבש בליגת ווינר עבור ביתר ירושלים, וזה קרה לפני 345 דקות, המון זמן. הנה הוא ראשון מגיע לטעות הזאת של זהבי. לידור כהן, גבאי נכנס טוב, יש לו עם מי לשחק, הוא נותן את הכדור למקבו, ההגנה של מכבי תל אביב שוב חשופה, מקבו הולך לצד השני, וזו הזדמנות עכשיו, איפה הביתה? הנה הביתה! ולידור כהן משחרר ביתה חלשלושה ולא מדויקת, אני לא יודע אם לביתר ירושלים תהיה עוד הזדמנות כל כך טובה הערב. הזדמנות פנטסטית, יציאה מצוינת למתפרצת, כדור רוחב טוב מאוד של מגבו, השתלטות טובה של שכטר שגם הכניס כדור רוחב טוב מאוד לעברו של לידור כהן. לידור כהן בעט, לא מספיק חזק, על הגוף של דובב גבאי. מדוניינין. זהבי למיכה. זהבי. הולך על נוסה, נוסה שני צעדים, נופל, יש פנדל! אני לא בטוח, אני לא בטוח. אדלר מראה על הנקודה הלבנה ומוציא כרטיס אדום! זה בכלל מוזר, זאת בכלל החלטה מוזרה של אדלר. כן, אמרנו קודם שסימנו לו שתי כוכביות.
ורועדה שספג לא מזמן כרטיס אדום נגד מכבי חיפה, סופג את השני שלו העונה. אתה יודע מה? לא, זה לא, זה אין פה אדום, ואני, אתה יודע מה, אני בספק לגבי הפנדל בכלל. הוא לא מנע כאן כיבוש? מצב ודאי לשער, הוא היה לבד מול השוער. הוא לא היה לבד מול השוער. הם עמדו ביחד גוף אל גוף. אז אדלר לא מצליח לסיים את העונה בלי אדומים בכל זאת. ומה שיותר חשוב, הזדמנות לזהבי. קליימן עצר שניים משלושת הפנדלים האחרונים שניווטו נגדו בליגת ווינר. האם שושן יצליח לעשות את זה מול זהבי? לזהבי יש העונה כבר כמה וכמה החמצות מהנקודה הלבנה, והוא בוחן עכשיו את שושן. זהבי נגד שושן, והכדור בפנים, ומכבי ב-1-0. ואתם יודעים מה זה אומר, באר שבע בשוויון, והנקודות, פער נקודות, קצת מצטמצם. עדיין אין מקום להכתרה בסמי אופן. שושן זינק לכיוון, הוא יכל לקחת הפנדל, כי הפנדל של זהבי לא היה מספיק מדויק, הוא לא היה ממש לפינה. זהבי מצליח לשבור את הבצורת, בצורת בין ארבעה משחקים ללא שער, הוא עושה את זה מהנקודה הלבנה. מכבי תל אביב ב-1-0. יש כאן מצב ודאי לכיבוש שער, ורועדה מונע את המצב הזה. אני לא חושב. אני חושב שלא היה פאול, יש לנו פה ויכוח אחר לגמרי. אני חושב שאין פה פנדל. תראה, אם יש פנדל, אז יש מצב בכרטיס אדום. אם יש פנדל, יש מצב בכרטיס אדום. אני חושב פה ויכוח בינינו זה שאין נבדל. שאין נבדל? לא, לא, פה נבדל בפעולה הזאת. אתה כבר בהתקפה הבאה? אני עוד... אין ברירה, רמי, אני משחק רעת. לא, אבל... אני כן די יכול להבין את אדלר בעניין הזה. אנחנו עוד מעט נראה את זה שוב. דרפיץ' צריך לעשות פה חילוף ולהכניס את מטוביץ' שישחק כבלם ליד קחילה ולוותר לאחד השחקנים בחלק הקדמי. אולי ארסיניו התעורר, הנה הוא נותן לעצמו מקדמה, נכנס טוב מאוד וגם כמעט כובש. בועט אל המסגרת, עוד פעם ארסיניו, הפעם הוא מנסה להכין. וביתר ירושלים לא מצליחה לנצל את ההתעוררות של ההולנדי הצעיר הזה. רק 3 נקודות לבאר שבע והפרש שערים טוב יותר למכבי תל אביב. אם זה יהיה המצב בסיום הערב, אתם יודעים לעשות את החישוב לבד, והנה מכבי תל אביב אולי הולכת לעוד שער כאשר בן בסט עובר טוב, מחפש את זהבי, לא מוצא אותו. גבאי מתערב. סגירה מצוינת של גבאי. מקבו הולך אל גבאי. עוד חצי שעה לשחק כאן. האדום הראשון ששולף השופט הזה בליגת ווינר אחרי 16 משחקים, ואז הרחיק את סארי פלח מהפועל תל אביב לפני יותר משנה. קלודימיר ופררה עבר מעמדה של קשר אחורי לעמדה של בלם לצידו של קחילה. לידור כהן, אייבינדר, יהיו הקשרים במרכז המגרש. בן בסט, מציץ את זה לפרץ. טיבי. טיבי.
אבי. כדי לשלחת גם המון שחקנים קדימה, יהיו פה עוד שערים. מיכה לא מסתדר לו שם עם הרגליים, שכטר מקבל וניסה לשלוח את גבי, מחשבה נכונה אבל גבי נסגר היטב. נגד ארסיניו. זהבי נאבק בלידור כהן. מיכה מחפש את הראש של זהבי ומוציא את שושן. יציאה מצוינת של שושה. אלעד גבאי מחפש את דובב גבאי. שכטר מופל על הדשא אבל אין עבירה. פסט נוסע ומיכה לא היה זמין. אני הייתי רוצה לראות את הריפלי אם אפשר של הפנדל של ההכשלה. לידור כהן יצא, אסקלינג נכנס ואתה מקבל כמבוקשך עוד מעט את ההילוך החוזר. אסקלינג ישחק כבלם לצידו של קחילה ופרר יחזור לעמדה של קשר אחורי. אם הוא לא מפיל אותו, זה מצב ודאי לכיבוש שער. מהזווית הזאת רואים את זה הכי טוב, גם מהזווית הזאת. אתה עדיין אומר שאין כאן הכשלה. שאתה חוקך... בוא נראה עכשיו, מהזווית זו הזווית הטובה ביותר. יש פה התקלות ברגליים, לא כל שופט שורק לפנדל. לא כל שופט, והוא עם הפנים לא לכיוון השער, תשים לב. הוא לא עם הפנים לכיוון השער, נוסעי דיבו. שהוא משתלט על הכדור. לא, אני צר לי, אבל אני יותר ויותר משתכנע שההחלטה של אדלר הייתה נכונה. בינתיים חילוף. רענן. כן, מאז כיבוש השער פטר בוס כל הזמן מדבר עם שחקני הכישור שלו לשמור טוב על האמצע, בשביל זה הוא מכניס עכשיו את שלומי אזולאי שהחליף את נוסי גבור. בוס כל הזמן מטריע מפני שחקני ההגנה וגם הכישור האחורי להיזהר מהמתפרצות של ביתר ירושלים. עוד אקס ביתר ירושלים עולה עכשיו לשחק נגדה. שלומי אזולאי ישחק בתפקיד בעמדה קצת יותר התקפית מאשר נוסי גיבור, יותר קרוב לערן זהבי וליצחקי. מיכה פרץ, איזה יופי של כדור, יש נבדל. אני
אנחנו רוצים היום יותר מדי הילוכים חוזרים. לנו יש את זה. יש כבר. אתם לעשות קצת דרמה. אבי, אני מנסה, לא מצליח. האמת שאם היו מאפשרים לו, הוא היה ממשיך לרוץ, עובר ליד שושן, אומר לו מילה טובה על המשחק הטוב שלו, וחוזר. גם לרייקוביץ' יש משחק טוב. דור של ערן זהבי. פרץ. בן פסט. פרץ. משחק טוב של פרץ. האיש יודע מה הוא עושה על המגרש, יש לו הרבה ביטחון. עכשיו מיכה. יצחקי. מדוניאנין. זהבי. גם היא צריכה להתחיל לבעוט לשער. מיכה לא יעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. ביתר ירושלים יכולה לצאת שוב למתפרצת, הזדמנות נהדרת. שכטר ממען להוציא את הכדור, עכשיו הוא עושה את זה טוב. ארסיניו! אתה יודע, זה כאילו שמכבי רצה וארסיניו הולך בסלואו מושן. הייתה פה פעולה התקפית גדולה של שכטר. חתך את כל ההגנה של מכבי, הכניס כדור עומק מצוין לוולפורד. וולפורד חלם. הייתה לו הזדמנות גדולה פה לעקוץ את מכבי. תראה למכבי גם מגיעה לנצח את המשחק הזה, היא הרבה יותר טובה מביתר, היא מגיעה להמון הזדמנויות, היא שולטת גם בכדור, מחזיקה בכדור יותר. אליאל פרץ זוכה גם בכדור הזה, אם מגבו ייתן לו. נטע, ספרי לנו על זכרי. אז רק נעדכן שזה זכרי, כן, ולא זכרי, ככה הוא ביקש שנקרא לו. זכרי כמעט ולא שיחק העונה, שותף פעמיים בלבד לאורך כל העונה, בפעמיים שנכנס, נכנס ממש בדקות הסיום. היום כאמור, כפי שציינו, סלובודן דראפיץ' רוצה לתת לו יותר דקות, כמו לשאר הצעירים פה, לקראת העונה הבאה. הוא ייכנס, ולפורט יפנה את הדבר. בליגה הלאומית, משחק במדעי הכוח והפועל פתח תקווה, ושם פה ושם כיפושים עבור הקבוצות האלה. הכדור הזה של פרץ הולך החוצה. Thank you.
מסירה של אזולאי. קלאודמיר יחפש את אחד מארבעת השחקנים של ביתר, אבל מוצא קרלוס גרסיה אחד. גבי יכולה עכשיו לצאת למתפרצת. תראו, מכאן מחכה סתיו שושן לכדור. אני מאוד אוהב את המשחק של סתיו שושן, המון ביטחון, בלי קשר ליכולת המצוינת שהוא מגלה. עוד מעט טל בן חיים ייכנס. אליאל פרץ נותן את זה למיכה. מיכה מכניס כדור מצוין לזהבי. זהבי עובר פעם אחת, אבל סתיו שושן לא נותן לו את הפעם השנייה. רבי, זה כבר לא משחק מצוין של סתיו שושן, זה משחק גדול של סתיו שושן. זה להתייצב מחר בבוקר ולחתום. יש פה כדור עומק ענק של דור מיכה, פציעה מצוינת, תזמון מצוין. אתה מאמן שוערים מצוין לביתר ירושלים, גיא סולומון. עושה עבודה טובה גם עם בוריס ליימן, שם אנחנו רואים שגם עם סתיו שושן. הוא עושה את זה גם עם אריק ינקו ועם עומרי גלאזר של רעננה. מיכה, בדרך למפגש עם שושן. מיכה מכין כדור, שושן יוצא! איזה יופי! הוא לבטח קנה את ליבם של אוהדי ביתר ירושלים היום סופית. זה גיא סולומון, מאמן השוערים של ביתר. יציאה מצוינת של שושן. קרן למכבי תל אביב, רבע שעה לסיום. זהו גבאי שלא מצליח לצאת. עבירה, שוב על איין בינדר. רוצה להיות בפרציס צהוב. חייב להיות פה פרציס צהוב. ספר לנו רענן, טל בן חיים. כן, טל בן חיים יהיה זה שייכנס עכשיו במקום עדן בן בסט, שעשה הרבה מאוד מאמץ בחלק הקדמי, וגם ראיתם לפני שלוש דקות, עשה גליץ' שהציל גול למכבי תל אביב, קיבל הרבה מאוד מחמאות מהספסל. טל בן חיים נכנס לרענן קצת את החלק הקדמי, ופטר בוס כל הזמן מדבר עם שחקני הקישור האחורי וההגנה. שימו לב למתפרצות של ביתר, שלא נופתע ולא נספוג. זה לא היה משחק טוב של עדן בן בסט. עוד שרענן רוצה להיות נחמד איתו. יום שני, מחזור אחרון בפלייאוף התחתון, הכרעות. אחת מהשתיים האלה יכולה לרדת, אקו או קריית שמונה, גם הפועל חיפה חזק בתמונה. אנחנו נהיה גם עם המשחק של הפועל חיפה באותו ערב. אז אולי למכבי תל אביב. מיכה, זהבי, זהבי עם שלושה צמדים בשלושת המשחקים הראשונים נגד ביתר, חצי עבודה הוא כבר עשה היום, יש לו עוד זמן כדי להגיע לצמד גם הערב. מה אתה אומר, יהיה פה עוד גול במשחק הזה? אתה הוא בדרך כלל... אני אומר שכן. החדשות. והרי החדשות. לאיזה צעד? למכבי? כי ביתר למרות החיסרון המספרי שלה עשתה כמה מתפרצות יפות. עשתה כמה מתפרצות, כי מכבי תל אביב ההגנה שלה לא קיימת בכלל. אבל אני חושב דווקא שמכבי תפקיד. הוא לא יודע עכשיו מה לעשות, זה ואללה, מסתכל. הוא לא יודע מה לעשות, הוא מחכה. הוא חושב בינתיים. אז בוא נעזור לו ונגיד לו מה היה כאן. גלישה מסוכנת של מגבו.
על הרגל של אזולאי. הצהוב הוא לאזולאי. לא, יכול להיות שגם למגבורג אשר זה יקום. אפשר רק לעבירה לזכות ביתה. כן. סיכוי שזה יהיה יותר רק לכיוונו של אזולאי. אודמיר, כדור מבוזבז. כחילה לא מצליח להרחיק את הכדור. בן חיים. שוב. יוצא מצוין, קורא יופי, יופי את המהלכים ההתקפיים של מכבי תל אביב. מקבו. פיץ יפה. שכטר, לא בנבדל, אבל מחליק על הדשא והלך עליו. זה הזמן לבחור את השחקן המצטיין, אני לא בטוח שזה יהיה שכטר. מה אתם אומרים? פייסבוק, ערוץ ספורט אחד, נופש, קלאבוטר. סחובוי. ייצור ושיווק מדליות, סמלים, גביעים ומוצרי פרסום. רמות פרי בשכונת נווה יהושע ברמת גן. להתחיל את החיים בארבעה חדרים. יצאנו לדרך. ביתה, חומה, רמוס, רמוס! גם בביטוח בריאות. טוב שיש מגדל מאחוריך. 11 דקות לסיום, 1-0 במכבי תל אביב בטדי, 1-1 במכבי חיפה לבאר שבע וסמי עופר. 3 נקודות יתרון לבאר שבע בראש הטבלה, הפרש שערים טוב יותר למכבי תל אביב. היא יכולה לעשות את ההפרש עוד יותר טוב. הכדור קצת בורח לזהבי, אבל עדיין שלא. אז אולי נכנס פרץ והכדור הולך החוצה. זה מסוג אותם רגעים שכל שחקן צעיר חולם עליהם, לכבוש בבחורה ולעשות את זה עוד בטדי מול ביתר ירושלים, ולפרץ הייתה כאן הזדמנות נהדרת. שוב פעם סתיו שושן עם סגירה מצוינת, אתה לא אפשרות פה לקנות את עולמו לאליאל פרץ, למרות שיש לו משחק טוב מאוד היום. אני מסכים איתך להבקיע פה שער בטדי במשחק בכורה, לא שוכחים דבר כזה. אני במקום אליאל פרץ הייתי מסמן וי אחד גדול למרות ההחמצה הזאת על המשחק שלו היום. מה שכטר יכול לסמן על ההחלקה הזאת? שער של מכבי נתניה, זה דבר שלא קרה הרבה העונה. היא בשוויון מול כפר סבא. משחק מאוד חשוב. קלאודמיר. שני האגרופים של רייקוביץ' מחזירים את הכדור לקלאודמיר. עכשיו איינבינדר, מגבו, זה הולך החוצה. מגבו שהגיע מביתר תל אביב מהליג הלאומית בעונה שעברה, אגב השער האחרון שהוא קבע שהיה כאן בטדי במדי ביתר תל אביב בליג הלאומית מול הפועל ירושלים. של קלאודמיר, מסמן אדלר. עוד מעט מכבי תל אביב תתגבר את עצמה בעוד פרץ אחד. לפרץ יש ארבעה צהובים. כן. Okay.
עוד 10 ימים ג'ורדי שוב יהיה כאן, כאשר הפעם על הפודיום מתחתיו יהיה גביע המדינה. זה תואר שמכבי תל אביב לא רוצה לוותר עליו העונה. בן חיים, זהבי נכנס עכשיו, בן חיים מוציא את הכדור והחמצה גדולה של יצחקי. פעולה מצוינת של בן חיים, כדור רוחב מצוין ליצחקי. לא מתאים ליצחקי לפספס מהמצבים האלה. יופי של פעולה של טל בן חיים, יופי של כדור רוחב. החמצה גדולה של יצחקי. זה היה המהלך האחרון של יצחקי במשחק הזה. הוא מוחלף כדי לאפשר לדור פרץ להיכנס. זהבי מתקרב מאוד להשלים 90 דקות מלאות בליגת ווינר, דבר שהוא לא עשה מאז הדרבי התל אביבי לפני שנתיים. כשהוא פותח הוא מוחלף, פה ושם הוא עולה מהספסל, מוחלף גם עכשיו בדקה ה-84, והאוהדים של ביתר זוכרים לו והם מראים לו יחד עם האוהדים של מכבי תל אביב. אליאל פרץ, זיו, אז אולי נכנס עכשיו לאמצע, אבל הכדור רחוק ממנו, מכבי תל אביב עם מסירות קצרות, סמוך לקו האמצע. זהבי. אדלר שם, זהבי צורק עליו. אדלר לא מתרגש, לא מהנפילה ולא מהכללות. אני חושב שכן הייתה עבירה. איך אתה מסביר זה ששופט אומר עומד 30 סנטימטר משם, רואה ולא שורק? רואה לא טוב. הוא רואה טוב, הוא כנראה שופט לא מספיק טוב. שופט את האירועים. בוא נראה מה אנחנו רואים, מה עד לרעה. יש שם מגע ברגל, הרי זהבי לא סתם היה נופל, נכון? יש עבירה? ננסה להשיג את זה. ינסה. וההזדמנות האחרונה שלכם לבחור את השחקן המצטיין, להיכנס לפייסבוק של ספורט אחת, ואחד מכם יזכה בנופש מתנת קלאבותן. סחובוי. ייצור ושיווק מדליות, סמלים, גביעים ומוצרי פרסום. רמות פרי בשכונת נווה יהושע ברמת גן. להתחיל את החיים בארבעה חדרים. יצאנו לדרך. ביתה, חומה, רמוס, רמוס! גם בביטוח בריאות, טוב שיש מגדל מאחוריך. תודה טובה של דור פרץ. יום רביעי, גמר ליגת אירופה, ליברפול נגד סביליה, המנצחת עם כרטיס לליגת האלופות. בשביל ליברפול זו ההזדמנות האחרונה להגיע לאירופה, אלא אם כן יקרו כמה דברים מחר במחזור הסיום של הליגה. סביליה יכולה להגיע לשם גם דרך הגמר הספרדי, שיהיה בעוד שבוע נגד ברצלונה. שריקה לטובת ביתר ירושלים. ס...
השיא השלילי של ביתר ירושלים בליגת ווינר עומד על 5 משחקי ליגה רצופים ללא שער זכות. זה קרה לפני 4 שנים. ביתר רחוקה 2 דקות מלסגור משחק רביעי ללא שער. מדוניאנין לא מצליח לעצור את הכדור. בצד השני קלאוד אמיר מקבל, יש לו מספיק שחקנים בתוך הרחבה, אבל אין לו את המסירה. זהבי לבד מחצית המגרש של ביתר ירושלים. מדוניאנין בא כדי לתמוך בו. עכשיו באה גם ההצטרפות. טל בן חיים צועק, תן לי, תן לי, תן לי, אבל מי שמקבל זה זהבי, וזהבי נותן חזרה למדוניאנין, וזה נכנס! 2-0! מדוניאנין שכבש את שער הבכורה שלו בארץ, בטדי, כובש גם את השער הזה, השער ה-11 שלו, מבסס את הניצחון של מכבי תל אביב, שעושה כאן בטדי את מה שהייתה צריכה לעשות, ועכשיו מחכה לניסים או ממכבי חיפה היום, ובעיקר מסכנין בשבוע הבא. פעולה מצוינת של זהבי, נתן כדור רוחב מצוין למדוניאנין שמצטרף מקו הקישור, בנגיעה אחת עם רגל ימין, בעיטה לפינה, לפינה הקרובה, מלא את מכבי תל אביב ל-2-0 מוצדק. ורייקוביץ' מתלונן על כאבים. רייקוביץ' מחזיק או את הבטן או את המפסעה. כל זה קרה בזמן ההתקפה של אזור שהוא קרוב למפסעה. כן. זה קרה בזמן המתפרצת שמכבי תל אביב, לא יכולנו לראות מה קרה כאן. קפץ על הגב של דור פרץ. הנה, עכשיו הוא מתקפל. ההכרעה כנראה במחזור האחרון. כן, רק שעה של באר שבע בתוספת הזמן בחיפה תביא את ההכתרה כבר היום. בכל מצב אחר, אתה יודע מה קורה? זה הופך את המשחק של סכנין גם לחשוב מאוד עבורה בשבוע הבא. נכון. מאחר והיא מנצחת, יכולה למצוא את עצמה באירופה. נכון. יהיה מעניין מאוד לראות את מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, 3 ימים לפני המפגש שלהם בגמר. וזה לא עוד משחק. וזה לא עוד משחק. ביתר ירושלים עכשיו עם שכטר. לא היה פנדל. אנחנו כבר רגילים. אנחנו כבר איזה 2.5 שבועות בליגה. ראינו כבר את הדברים האלה. הנה עוד מתפרצת של מכבי. זהבי. מדוניאנין. רוצה עוד אחד. עכשיו טל בן חיים. הוא משאיר את הכדור לקרן. איזה יופי של כדור מכניס לו פרץ, ומיכה לא נכנס. זה היום של שושן, פשוט גדול. תראה, זהב עם עוד הזדמנות, שושן לוקח גם את זה. 2 משחקים נגד באר שבע, נגד מכבי תל אביב, בשניהם ביתר ירושלים מפסידה, ובשניהם הוא גדול, ובמיוחד היום סתיו שושן, שוער העתיד של ביתר ירושלים. שאלת מי השחקן המצטיין? חד משמעית, שחקן מצטיין. משחק גדול של סתיו שושן, כל הכבוד לו. מכבי תל אביב עשתה את העבודה
באר שבע כנראה. 2-1 מכבי חיפה! וואו. 2-1 מכבי חיפה! אייל משומר מעלה את מכבי חיפה ל-2-1, ותראו מה זה עושה לאוהדים של מכבי תל אביב. רק שתי נקודות יתרון לבאר שבע בצמרת, וזה אומר שלבאר שבע חייבת לנצח בשבוע הבא. איזה מחזור. את סכנין. מחזור גדול בשבוע הבא. מחזור גדול. ממה שחשבנו שכבר נגמר, נפתח מחדש. אנחנו, אני לא יודע, באיזשהו מקום הרגשתי את זה. כל הכבוד למכבי חיפה, שבעצם מבטיחה לעצמה את המקום הרביעי. בדיחה. היא מבטיחה לעצמה אירופה בכל מקרה. מה שאגב, עזוב, לא נעשה ספקולציות. לא נעשה. עדיף לא. שתי נקודות, דייקו של באר שבע נגד סכנין במחזור הבא, וניצחון של מכבי תל אביב, נותן את האליפות למכבי תל אביב. באר שבע חייבת לנצח את סכנין במחזור האחרון בטרנר. מכבי תל אביב עדיין עם סיכוי, עדיין עם סיכוי לכתר אליפות רביעי ברציפות. ואני רוצה רק להזכיר שעדיין לא נגמר בסמי עופר, עדיין משחקים שם. הנה שריקת הסיום בחיפה, 2-1 תוצאה סופית למכבי חיפה. שים לב, באר שבע מפסידה בליגה, זה דבר שלא קרה מאז ההפסד שלה באקו אל שם בספטמבר או אוקטובר. מכבי חיפה שהדיחה אותה מהגביע, מנצחת אותה גם בליגה ותוקעת מקלות. רמי, מחזור סיום עונה גדול בגלגלים שלה לקראת כתר האליפות. פשוט גדול. אף אחד לא יכול לצפות לסנריום סופי כל כך מבטיח. 5 משחקים באר שבע העונה נגד מכבי חיפה, אף לא ניצחון אחד. ומי כובש את השער? משומר. לך תזכור מתי האיש הזה כבש בפעם האחרונה. הלחץ משפיע, לא יעזור שום דבר.